מלא, זאב הוסיפו וב בסוף, עשו מזה ז'אבו, בלי קונוטציות פוליטיות, למי שלא מבין את המשפט הזה שישאל את המבוגרים יותר, כי יש פה צעירים שלא יודעים בכלל מה זה. ברוך השם אני גר באופרה למעלה מ-45 שנה, עם כל הקונוטציות הפוליטיות. והתוכנית היום לא להתעסק בפוליטיקה. אמן. אלא אם כן נדבר על פוליטיקה שלפני הרבה מאוד שנים, אז זה היסטוריה ולא פוליטיקה. או שתמשכו אותי בלשון ואל תמשכו. איפה אנחנו נמצאים? למי שהגיע ולא משנה מאיפה, ואני לא בטוח שיש כאן אנשים מאדם או גבע בנימין. יש, יש. יש לנו נציגים. לדעתי כל המארגנים כמעט הם מאדם. כן. שבו. טוב מאוד, טוב מאוד. מה שנקרא, זה הצליח. כן, אין מים. כן. אז אנחנו שמחים להצטרף אליכם. או. כל הסיור הזה, חברים יקרים, הוא יוזמה של היישוב, אנחנו הוותיקים קוראים לו אדם, על שם יקותיאל אדם, סגן הרמטכ"ל בשלום הגליל. השם הרשמי הוא גבע בנימין, שזה גם מתאים, כי סך הכל היישוב גבע הקדום, קחו שם מערבה. קשה לראות כאן את הצריח של המסגד, אבל זה אותו כיוון. וזה, המקום נקרא גבע, רק יש עוד כמה מקומות בארץ שנקראים גבע, צרפו לזה בנימין כדי להבדיל. היוזמה של הסיור היא היוזמה של היישוב. אנחנו בית ספר שדה עופרה קצת עזרנו, מטפלים, לוקחים, מדריכים, בסדר, אבל זה אנשי היישוב. מי שהגיע מבחוץ מגלה דבר מדהים, שבמקרה הטוב אתה עובר על הכביש הראשי, אתה רואה שלט כתוב עליו גבע בנימין או אדם או משהו כזה. אתה אומר, מן הסתם, אם יש שער ושומרים והמכוניות נכנסות ויוצאות, אז גרים פה אנשים, ואתה ממשיך הלאה. ורק אם אתה נכנס פנימה, אתה מגלה שיש שכונה אחת ויש עוד שכונה ועוד שכונה, וזה לא רק הכביש שהולך מזרחה. אלא היישוב ככה הולך וגדל ויש לו עוד שכונות ועוד שכונות, ובנוסף לזה עוד את החלק המזרחי יותר. אם הראשון נקרא אדם אז הוא נקרא בני אדם, והלאה יותר לא, זה אדם מזרח, בני אדם זה אדם מזרח, זה גם לא בני אדם, זה סלט. אל תיכנס לפוליטיקות. לא, היישוב שם נקרא סנה. סנה או סנה, סמך נון ה. ולמה הוא נקרא סנה? על יונתן. יונתן, בוצץ, סנה הוא בוצץ. כן, אנחנו בפרשייה הזאת, סנה הוא בוצץ, כרגע לא נתעסק. אבל מה יש לנו כאן? קודם כל יש תצפית גדולה ויפה על כל האזור. יש קבוצה נוספת שמגיעה. נתחיל בירושלים. ירושלים. אנחנו רגילים לראות את ירושלים מהצד המערבי שלה. למעשה מה שאנחנו רואים פה פחות או יותר זה את הקו שסוגר את ירושלים ממזרח. וגם זה כבר לא מדויק, רואים את המגדל של האוניברסיטה, זה המגדל העליוני ביותר, ושמאלה יותר עוד שני המגדלים הנוספים. גוסה ויקטוריה הוא הנמוך יותר, רואים כמובן את כל האזור של השכונות הצפוניות, הגבעה הצרפתית והלאה. ירושלים מושכת צפונה. בקשה קטנה חברים, תסתכלו טוב טוב על ירושלים. עתידה ירושלים שתתפשט ותגיע עד פרברי דמשק. לדעתי עד הפרברים הצפוניים של דמשק. זאת אומרת, אנחנו באיזושהי נקודה בדרום ירושלים. כי את הנבואות האלה, וקיומם של הנבואות, אנחנו כבר רואים בעיניים. אז זה בגדול כאן.
מכיוון שאנחנו נמצאים ממזרח לירושלים, אז אפשר למעשה לראות את כל המורדות של מה שנקרא אולי בתנ"ך מדבר ירואל, המדבר של ירושלים, שהולך ויורד לבקעת הירדן. אנחנו רואים באובך לכיוון מזרח, לכיוון דרום מזרח, כבר את הרכסים של החלק הדרומי של הגלעד, את החלק הצפוני של מואב ממזרח לים המלח, כאן זה כבר ממזרח לירדן. אני פותר את עצמי ואת עצמנו מלזהות כל נקודה ונקודה, אבל פחות או יותר דרומה, מעלה אדומים, כפר אדומים לשכונותיה השונות, וכמובן מזרח היותר, אלון, מצפה יריחו, וצפון היותר כל השכונות שנמצאות, כל היישובים, השכונות, גם הכפרים הערביים, שנמצאים צפון היותר, כמו למשל בורקה ודיר דיבואן. מה זה שם? נכנס. רמון? הוא מזרחה, זה מחמס החלק הדרומי, ויש שם עוד איזה גבעת של מחמס, וזה, והלאה. מה יש על הגבעה הזאת? אז קראנו בעמוד ענן מה שהוא נותן. אני בעד להשתמש באפליקציה הזאת שנקראת עמוד ענן, כי זה נותן הרבה דברים, אפשר גם להוסיף, אפשר לערוך והכל. יש לי רק ביקורת קטנה אחת. למטה, בתחתית כל אתר, כל דיווח כזה, כתוב מקור. ההבנה שלהם במילה מקור זה מי הכניס את זה לעמוד ענן. זה לא נקרא מקור. מקור זה מקור. מה גם שחלק גדול מהאנשים שם מופיעים בשמות קוד ולך תחפש מי זה. אז לזה צריך להיכנס לסקר הארכיאולוגי שהוא מציין. בגדול מה שיש לנו כאן זה גת שדרכו בה את הענבים בצורה כזאת או אחרת, כדי שהענבים לא יחלחלו לתוך האדמה. אז יש את הפסיפס, התפקיד של הפסיפס הוא לחסום את החלחול של הנוזלים למטה. השקעים החצי עגולים, המבנים החצי עגולים, זה להניח את הענבים. אני לא חותם, אני לא בטוח, אבל בהרבה מאוד גיטות אנחנו מוצאים איזשהו מקווה מים, אני בכוונה לא אומר מקווה טהרה, איזשהו מאגר מים סמוך. האם מאגר המים הסמוך היה לצורכי טהרה או לא? זה סימן שאלה. אם אנחנו מדברים בתקופה הביזנטית, אז אנחנו פה קצת בעיה עם יהודים ועם טהרה ודברים כאלה. אם היינו בגליל הסיפור היה רגוע יותר. אבל בהחלט יכול להיות שתפקיד מאגר המים הוא לאו דווקא לטבול בו, אלא לכל מיני תפקידים אחרים. אז יש לנו כאן את המבנה הזה, שברור שהוא לא עומד לבד בשטח. חוץ ממנו, יש כאן עוד מבנה, אפשר לראות את חלק מהקירות, הקירות החיצוניים בעיקר, תכף אנחנו נעבור לידו ואנחנו נלך מערב. מילה אחת בגלל ששאלו מה זה עבור באמצע. עבור באמצע, בגדול, יש לו שני תפקידים. שיקוע. תפקיד אחד, לרכז את הנוזלים שעוד נשארו, מי שככה דורך את הענבים, ומה שיצא מהם זה המיץ, ענבים, ולקחו את הכל, מה שנשאר עוד זה שלא ילך לאיבוד. זה אחד. שניים, וגם שלא ילך לאיבוד. מה קורה אם אני עובד בגת או בבית הבד? ביום שישי, כמו היום, ועדיין נשארה לי כמות כזאת או אחרת. אז אני יכול לבוא ולהגיד, הגיע שבת, שבת אסור לי לעבוד, כל מה שהולך בשבת פה, אסור לי להשתמש בו אחר כך. אבל זה לא מה שאומרת המשנה. אומרת המשנה, טוענים, קורת בית הבד ועיגולי הגת, ערב שבת בין השמשות, והולכים וזבים כל השבת.
מה שהמשנה לא משלימה זה, אתה מגיע מוצאי שבת, לוקח את מה שנשאר, מותר לך להשתמש בזה. זאת אומרת, אני עושה את כל הפעולות שמותר לי לעשות ביום שישי, הדברים נעשים מעצמם אחרי זה בשבת, אין עם זה שום בעיה, מוצאי שבת אני בא ואני לוקח. מה שיש כאן ייתכן מאוד שזה ריכוז של כל מה שנשאר בגת אל תוך הבור, יש לנו בורות בכל מיני צורות כאלה ואחרות, אבל בעיקרון זה כאן, על זה מניחים איזשהו לוח, מניחים על הלוח כמה אבנים כבדות או את הקורה של בית הבד, גם בבית בד של שמן וגם בגיטות של יין, והולכים בסבים כל השבת. אני לא עושה כלום במהלך השבת, ומוצאי שבת אני בא ולוקח. היה פה ממצאים שהיה פה קורה? דיברת על נושא קורת בית בד, היה פה ממצאים של קורה? לא פה, זה גם לא פה, נתן דוגמה. אתה רק בתור דוגמה עשת. תוכניתנו, חברים, אנחנו רואים פה את השכונה הזאת, איך קראתם לה, עד המזרח? כן. הנה, למדנו. ואנחנו רואים את היישוב אדם, או בשמו הרשמי וכו'. אנחנו נעקוף את שתי הנקודות האלה מכאן, זה משמאל, לבי אומר מדרום, נרד למטה, רואים את כביש חיזני אדם, רואים? כן, בכיוון שאני מצביע רואים וי כזה מיוער. כן, בחלק התחתון שלו ישנם שתי דרכים, דרך הפער ימינה וכביש חצי שמאלה עושה עיגול. יפה, המגמה שלנו היא להגיע לכביש למטה, זה אתר מה שנקרא קובור בן ישראל, כן קבר רחל, לא קבר רחל, סימן שאלה, זה כן התאריך, זה לא התאריך, סימן שאלה, אני כבר אגיד לכם מה התשובה. כן, צדקתם. סליחה, תמיד הכל יהיה הפוך, בסדר. בשני המקרים התשובה היא שלילית, ומי שמאוד מאוד מאוד רוצה, אז הוא יכול להסתפק באולי. אבל בסדר? ועוד דבר אני אגיד לכם. אני לא אגיד מה דעתי. אני אצטט את זה, אני אצטט את ההוא. מה דעתי, נצטרך לחכות למאמר. יאללה. יכולים ללכת צמוד לגדר ולהגיע לאן שאנחנו צריכים. אני העדפתי ללכת קצת רחוק יותר כדי לא לדרוך על השדות המעובדים. שדות פה, הבדואים כאן מעבדים אותם. מכיוון שאנחנו מכירים את החשיבות של השטח החקלאי בכלל, והחשיבות של השטח החקלאי במדבר, על גבול המדבר בפרט, אז אם קבוצה כזאת עולה על שדה חרוש, צריך לעבור ולחוש אותו עוד פעם, לפחות עוד פעם אחת אם לא יותר, ולכן קצת ממש לא משמעותי הארכנו את הדרך. זה אחד. שניים, מעניין אותנו הבור מים שעברנו לידו, אבל מכיוון שהעדר פה מסתובב, אז דפתי להתרחק מהבור. אלא שבינתיים הבחור לקח את העדר לשם, אז או שהוא יודע שיש כאן עוד בור, או שהוא יחזור לשם. כרגע לדעתי הוא לא חוזר כי הקבוצה השנייה עוד שם. אז בסדר, גם זה צריך... צריך להביא בחשבון. עכשיו כך, אדם, סדר, נווה יעקב, הרזיתים, הר הצופים. מילה אחת לגבי נווה יעקב, האדמות של נווה יעקב ב-1924 נקנו בשבת. החתימה על הקנייה של השטח הייתה בשבת, הייתה בליל שבת, אחרי שהשבת נכנסה. הרב אורנשטיין ועוד שניים, סרלין, ואני לא זוכר את השלישי. אחרי שהיה להם קשרים, הלוך חזור, הלוך חזור, תבואו מחר, תבואו מחרתיים, שבוע הבא, רק ביום שישי, וכל הסיפור הזה.
בסוף סוכם על יום שישי מסוים, ואז הם מגיעים והמוכר מושך אותם בצורה כזאת או אחרת, רצה גם לעלות קצת את המחיר, והם אמרו בבית שהם חוזרים עד שבת. והדרשה במסגד כבר מסתיימת, ואנשים הולכים, והקאדי שצריך אצלו לחתום הולך וחוזר, הוא יש לו את הלוח זונים שלו, את השלב שטונדה שלו, והוא חוזר, והשבת כבר נכנסת, אבל ברור להם שאם הם לא סוגרים את העסק עכשיו, לך תדע עד מתי זה ייקח. והערב יורד והשבת נכנסת והם עדיין פה בשטח, בסופו של דבר הוא מגיע ומתיישבים לחתום על החוזה. לחתום על החוזה כמובן שאתה לא חותם בשבת. אבל הגוי מטעמך שעומד מול הגוי המוכר הוא גוי והוא חותם בשבת. חתמו, זה האדמות של נווה יעקב, זה לא כל השטח, חלק מהשטח הזה, והם חוזרים חזרה, כשהם חוזרים חזרה והם מגיעים לירושלים, מסתבר שכולם מאוד מאוד דאגו להם, כי איך תדע מה עלה בגורלם. נכון שהם שלושה, אבל הם רק שלושה. ולך תדע איך הסיפור נגמר. מי היו הרוכשים מטעם מי? והם חוזרים חזרה, שמחה גדולה והכל. והשמחה הגדולה היא שמחה כפולה. אחד, על עצם קניית האדמה. ושניים, על כך שלא תמיד, או לעתים נדירות מאוד, יוצא לך לקיים מצווה מסוימת, שכרגיל אתה לא מקיים אותה. שבת, שבת יש הרבה הלכות וזה, אנחנו נכנסים מאוד מעט לשבת, אנחנו מקיימים מה שצריך ומה שלא צריך. אתה עושה את זה כל שבת, אתה משתדל לעשות את זה כמו שצריך, וזהו. מלא מצוות כאלה וחכרות, ברובם הגדול, אתה מקיים אותם כמו שצריך. רק לעתים רחוקות נופל לך על היד מצווה נדירה, כמו מצווה זאת, שהקונה קרקע בארץ ישראל, כותב עליו עונו, אפילו בשבת. זה המשנה, הגמרא מיד שואלת, והגמרא עונה שלא אתה חותם אלא הגוי חותם. אבל העסקה היא עסקה. באיזה שנה זה היה? זה היה ב-1924. ואם אין גוי? אני יכול להגיד לכם שבאותה שנה חידשו את החוזה של קניית עטרות. עטרות נמצאת כמה קילומטרים מערב היותר. את האדמות של עטרות קנו ב-1912, עלו על הקרקע פלוס מינוס 1914, מלחמת העולם הראשונה עצרה את העסק, וירדו מהשטח. מי שהיה בקבוצה הראשונה לעטרות, היה בחור צעיר בשם לוי שקולניק. הידוע בשמו? לוי שקול. אז זה בקבוצה ההיא, הם חזרו לשטח עטרות רק ב-1924. 1924 גם קנו וגם עלו על הקרקע של נווה יעקב. שני היישובים האלה היו קיימים עד 48. אם אני אומר ב-1924 עד 48, כמה שנים זה? 24. מי יודע על ההתיישבות הזאת פה מצפון לירושלים? יוסי שפניה יודע. כן. מעט מאוד. מדרום לירושלים... אז איספניה כתב ספרים. איספניה נכנס עמוק לשתי הנקודות האלה. כתב אורי צפון 1, אורי צפון 2, מצוי בחום. מדרום לירושלים... הרבה יותר מוכר. קנו אדמות. והקימו להם את כפר עציון, והקימו להם לפני זה עוד את מגדל עדר, ו... זה נפל ב-29 וחזר חזרה במאורעות שנות ה-30, 36-39 ונפל וחזר עוד פעם ב-43, כפר עציון ובעקבותיו עוד שלושה יישובים והם נפלו ב-48.
בוא נגיד בגדול, מ-43, אני אומר בכוונה מ-43, כי מאנשים של 1927, מגדל עדר, אף אחד לא המשיך להתיישבות שאחרי זה. מההתיישבות של שנות ה-30 בגוש עציון, אף אחד לא המשיך להתיישבות או חזר של שנות ה-40. 1943 עד 48, כמה שנים זה? חמש שנים. פה אנחנו מדברים פי חמש. לכאן היו שיירות על היישובים האלה, כאן אתרות נווה יעקב היו התקפות. נכון שלא היה הקרב האחרון ולא הייתה ההליכה בשבי, אבל המפתח הגדול הוא הזיכרון. אנשי גוש עציון מהרגע הראשון דאגו לשמר את השמות של היישובים ואת הקהילתיות. היו כאלה שעזבו, אבל בעיקרון הקהילות כקהילות נשארו, וכל שנה הם היו עולים לנקודה כזאת או לנקודה אחרת, פעם או אפילו פעמיים בשנה, לראות מרחוק את המקום, מה שנקרא העץ הבודד. תחשבו על ילד בן 4, 5, 10, שאחרי 5 שנים שלוקחים אותו כל שנה לאותו מקום, נמאס לו. והאימא אומרת, לא, לא, אתה בא, מחר תלך לפה, מחרתיים תשחק, וזה, זה קודש קודשים. ולכן אחרי 19 שנה, ברגע שיש אפשרות לחזור, חוזרים. חבר'ה של אתרות לנווה יעקב, למרות שהם היו כאן פי חמש בזמן, רבע מאה, 24 שנים, לא חזרו, לא עלו, לא הסתכלו, לא ציפו. נכון ששמרו על השם לפחות בבני אתרות, אבל נווה יעקב התפזרו לכל מיני מקומות. ולכן ב-67, כשיש הזדמנות לחזור, לא חוזרים. בלי פוליטיקה. אני אגיד רק שתי מילים ואחרי זה אני אמשיך הלאה. גוש קטיף. אמרתי שתי מילים וזהו. אני עובר לנקודה שלישית של תוכן. תושבים לשימור, כאילו בין המקומות שהם הגיעו, סוג האוכלוסייה, לעניין הזה של שימור המהות? של הגעגוע? השימור של הזיכרון ומה עושים עם הזיכרון זה דבר שהוא מאוד מורכב. לא, אני אומר שאתה אוהב מילים יותר עולים או כאילו היה... כל קהילה עושה את זה איך שהיא רוצה. יש קהילות שמתכנסות פנימה, משאירות את זה לעצמם בתוכו, זה הולך ודועך. זה יכול להחזיק מעמד תקופה מסוימת, אבל זה הולך ודועך. כל היישובים שנאלצו לעזוב את מקומם מסיבה כזאת או אחרת, על כל אחד אפשר לעשות עבודה, נעשו עבודות, נעשו גם עבודות השוואתיות. אתה לא יכול להשוות שום דבר לעוצמת הספר, הטקס, הטקס החוזר על עצמו, מעין ריטואל כזה על גבול הפולחני, על שימור המקום. אפילו שאתה עומד באיזושהי נקודה, אתה מסתכל ואתה אומר לאיזה זעתות קטן, אתה רואה את העץ הבודד שם, אז שם היה כל מיני סיפורים שיכול רק לדמיין לעצמו. וכל שנה הוא מדמיין לעצמו מה שהוא מדמיין בשנה שעברה, או שהוא מדמיין לעצמו משהו אחר. אם על המינימום הזה אתה לא... אף אחד לא ידע שזה 19 שנה. אם את המינימום הזה אתה לא עושה, ואתה רק עושה איזה טקס פעם בכמה שנים בתוכך, רק השרידים וזה, זה לא עובר. הטקס הזה של להתפלל למקום מסוים, לכוון את עצמך למקום במשך אלפי שנה, זה אותו רעיון, אם כי צריך לבוא ולהבדיל בצורה חד משמעית. פה אנחנו מדברים על מצווה דתית שחוזרת על עצמה בצורה כזאת, כן. ושם זה אחר לגמרי. אם את רוצה בנקודה הזאת, אז אני אלך בכיוון שלך.
חסידות בלז בשואה ירדה עד עפר. נשאר הרבי שאיכשהו הצליחו להציל אותו ואחיו, ונולד הינוקה ושמרו אותו בצמר גפן וכו', והוא הרוב, הם לא אומרים רבי, של, של היום, שיהיה בריא. ובסופו של דבר הרימו בירושלים את מה שהרימו. כמה זמן זה מהשואה? עד 80 שנה. 80 זה היום. 60 שנה. עד שמרימו את זה, זה... 44, 50 שנה. אם אחרי 50 שנה של געגוע, אתה מגיע בסופו של דבר לבניין כזה של 9 קומות בגובה בבלז, חכו לבית שיבנה אחרי 2,000 שנה. מי שחושב שאני סערורי, אני מקבל את זה כמחמאה, כולנו סערורים. כמה, איזה גודל של אוכלוסייה הייתה שם, בנווה יעקב ועטרות? תראי, אנחנו מדברים על עשרות, יש הבדל בין עטרות לבין נווה יעקב. עטרות, אנשים, היה להם משק, היה להם פרות, היה להם שטחים חקלאיים, כל אחד הייתה לו חלקה, הוא נשאר בשטח שלו, 30 משפחות, 40 משפחות, משהו כזה, זה עזב, הוא עזב, אחרים הגיעו, אבל זה בגדול. נווה יעקב, חוץ מנגיד 10-20 משפחות קבועות, זה הייתה תחנת רכבת. אתה, אז, אז זה פשוט מדהים, אתה נכנס, אתה שואל אנשים, אתה מברר מבחינת התאריכים, תחנת רכבת. הרב אורנשטיין בסדר, אנחנו מכירים, ישראל אבן אור, זיכרונו לברכה, נפטר לפני כמה שנים, הוא וכמובן עוד כמה, רבקה מיכאלי. מאיר איימן. מאיר איימן, כמובן, שיהיה בריא, הייתי איתו בשבוע שעבר, קיבלתי את הספר. אני באתי עם העת. כן, מאיר איימן יהודי מראשוני, הנהג, בקיצור. מה יש לרבקה מיכאלי? רבקה מיכאלי גם הייתה שם. בנווה יעקב? בנווה יעקב. שני קציני רפואה ראשי היו שם, יותר מאוחר היו בזה. בקיצור, תקראו את יוסי שפניאר. וזה לא היה חקלאי שם? מעט מאוד, מעט מאוד. יהושע פרק י"ח, פסוק י"א. ויעל גורל מטה בני בנימין למשפחותם, ויצא גבול גורלם בין בני יהודה מדרום ובין בני יוסף מצפון. ויהי להם הגבול יפת צפונה מן הירדן, ועלה הגבול אל כתף יריחו מצפון, ועלה בהר ימה, והיו תוצאותיו מדברה בית אבן. ועבר משם הגבול לוזה אל כתף לוזה נגבה היא בית אל, וירד הגבול עטרות אדר על ההר אשר מנגב לבית חורון תחתון. באופן כללי קו הגבול. ותאר הגבול ונסב לפת ים נגבה מנהר אשר על פני בית חורון נגבה, והיו תוצאותיו אל קריית בעל לקריית יערים, עיר בני יהודה, זאת פת ים. ופת נגבה מקצה קריית יערים, ויצא הגבול ימה, ויצא אל מעיין מי נפתוח, וירד הגבול אל קצה ההר אשר על פני גיא בן הינום, אשר בעמק רפאים צפונה, וירד גיא הינום אל כתף היבוסי נגבה, וירד עין רוגל, ותאר מצפון ויצא עין שמש ויצא אל גלילות, אשר נוכח מעלה אדומים, וירד אבן בוען בן ראובן, ועבר אל כתף מול הערבה צפונה, וירד הערבתה, ועבר הגבול אל כתף בית חוגלה צפונה, והיו תוצאות הגבול אל לשון ים המלח צפונה, אל קצה הירדן נגבה, זה גבול נגב. והירדן יגבול אותו לפת קדמה, זאת נחלת בני יהודה לגבולותיה סביב למשפחותם. ירד הכוונה דרומה? נחלת בנימין. לא, עלה זה עלה וירד זה ירד. בגובה. בגובה, ומי שרוצה ככה להבין שלא תמיד צפונה אנחנו עולים ולא תמיד דרומה אנחנו יוקדים, שיצטרף לאיזה פעילות של הצבא במחנה הפליטים ג'נין, או בקדבה של שכם. צפונה, אתה יורד, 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 ואחרי שגמרת את הפעילות, מתחילה הבעיה.
כי אני חוזר, אז אני יורד, לא? לא, אתה עולה ככה על הר גריזים, אותו דבר במחנה הפליטים ג'ני. שכתוב בעלה זה בעלה, שכתוב ירד וירד, אלא אם כן זה ביטוי. יורדי הים באוניות, זה יורדי הים גם אם בשביל לעלות לסירה, לספינה, לאונייה, אתה עולה. יורד במלחמה, זה יורד במלחמה, זה ביטוי. אבל שכתוב עלה, זה עלה, שכתוב ירד, זה ירד, הפסוקים אצל שמשון הם מאוד ברורים. צפון זה היה... אבל... מזרח זה היה למעלה, במפות. זה לא היה למעלה, זה היה הכיוון הראשי, נכון? אבל לא למעלה. החבר'ה האלה היו מחוברים למעלה ולמטה. אני קראתי את כל זה רק כדי שנקבל איזושהי תמונה שפה אני זוכר איזה משהו, שם אני מכיר משהו, נפתוח ככל הנראה, ליפתא, בית אל, לא בית אל, בית אל, אלא בית אל הקדומה, כנראה ביטין, ואם לא בדיוק אז שם באזור. בקיצור, קו הגבול פחות או יותר מסומן לי כאן, ששבט בנימין, אנחנו נטפל בזה בהמשך. אני רוצה כאן לקרוא רק את סוף הפרק הזה שמתייחס לבנימין, וזה רשימת הערים. כי מה שקראנו עכשיו זה את הנקודות על הגבול. והיו הערים למטה בני בנימין למשפחותיהם, יריחו ובית חוגלה בעמק ציץ, ובית הערבה וצמריים ובית אל, והאבים והפרה ואופרה, וכפר האמונה והאופני וגבע, ערים 12 וחצריהם. גבע? אופרה? אמונה? אמונה? ועוד מקום שנקרא הפרה. זה כנראה איזשהו מחוז אחד שיש בו 12 ערים שהכתוב מציין אותם, ואז הכתוב ממשיך: גבעון והרמה ובהרוד, והמצפה והכפירה והמוצא, ורקם וירפאל ותרעלה, וצלה האלה והיבוסי היא ירושלים, גבעת קריית ערים 14 וחצריהן, זאת נחלת בני יהודה למשפחותם. אז הכתוב בספר יהושע מציין לנו את קו הגבול של בנימין, כמו שהוא עושה במקומות אחרים, בשפטים אחרים, אם כי לא בכולם, ומלבד זה הוא נותן לנו רשימה של ערים עם חלוקה בגדול, נגיד של שני מחוזות, וגם את זה כמו שהוא עושה במקומות אחרים, וגם במקומות אחרים, סוגים אחרים, לא בהכרח אצל כולם. נקודה אחת שחשובה להמשך, והיא שבין הערים האלה הוא מציין עיר שנקראת הפרה. עכשיו בואו נלך, נמשיך ללכת. היינו קצת בשמש, יכול להיות שאנחנו נהיה אחרי זה עוד קצת בשמש. כל אשר לבן בו וכל חום בקצבים ויתן ביד בניו יעקב עם העדרים של לבן. וישם דרך שלושת ימים בינו ובין יעקב, ויעקב רואה את צאן לבן הנותרות. ויקח לו יעקב מקל לבנה. מה זה מקל לבנה? מקל. אז למה זה מקל? מקל. כי הוא קל. מקל זה נכון, כי הוא קל פחות נכון. למה זה מקל לבנה ולא מקל לבנה? מקל זה לא מקל? כי ככה זה בסמיכות. כי קרה... כאן ציפור לפניך. אני גרוע בלשיר. וכבר לא משמיעים את זה, אז מגיל מסוים במעלה כבר, במעלה כן זוכרים. כי יקרא כאן ציפור. מה זה כאן? כן. מעשר בהמה. זה מעשר, אבל כשזה בא בסמיכות זה מעשר. וכן על זה הדרך, וכמובן אבן עזרא גם אומר את זה וגם מביא את הדוגמאות. אם רוצים ללכת... לאבשלום קור, אז הוא אפילו מוסיף גם תלפיות. שנכון שזו מילה אחת שהיא תמיד מופיעה עם פתח, אבל זה כנראה מתחיל בתל פיות, אבל כיוון שזה בסמיכות זה תלפיות.
כל עצמותיי, גם קהל עצמותיי יותר. יש בסוף איוב, כתוב שהוא נפטר זקן, הוא שבע ימים. רש"י אומר, הוא שבע ימים בדבקות. אותה מורה שהסבירה לתלמידים על הדבקות, התהילה של איוב. ויקח לו יעקב מכה לבני אדלח ולוז וארמון ויפסל בהם פצלות לבנות מחשוף הלבן אשר על המקלות ויסק את המקלות אשר פיצל ברהטים בשיקתות המים אשר תבונה הצאן לשתות לנוכח הצאן ויחמנה בבואן לשתות. איך בדיוק זה עובד, ומה בדיוק, ומה היה בחלום, וכו' וכו', אני עוקף את כל העניין הזה. שווה דיון מעמיק, יהודה פליקס כתב על זה, וכתבו נגדו, ובקיצור, זה מעניין מאוד. אני רק רוצה לשאול שאלה קטנה אחת, ויצג את המקלות אשר פיצל ברהטים בשיקתות המים. מה זה רהט? אני לא מדבר היום. ומה זה שוקת? ואני לא מדבר על הצומת. מה השאלה? הבור, הבור, זה הבור. שופכים פה ב... מה זה רעד? מה זה שוקת? שוקת זה... יופי, ומה זה רעד? אז כך, כשאני בא ואני מסתכל בפסוק, הפסוק יכול להיות שהפסוק מסביר את עצמו ברהטים, פתח סוגריים, שווה שיקתות המים, סגור סוגריים. אותו דבר. וערל, פתח סוגריים, שווה זכר אשר לא ימול צר עורלתו, סגור סוגריים. הכתוב מסביר את עצמו. אברהם קריב. אברהם קריב מפורש. כן. אנחנו מכירים את זה בעוד הרבה דוגמאות, כמו למשל את תקוות חוט השני הזה. תקווה חוץ מהתקווה זה גם קו. תקווה, פתח סוגריים שווה חוט, סגור סוגריים, ואחרי שהוא הסביר לנו את זה, אז בהמשך הפרק הוא יכול להגיד תקוות השני, כי אנחנו כבר יודעים מה זה. אז בהחלט יכול להיות שמה שכתוב כאן ברהטים בשיקתות המים, הכוונה לאותו דבר, הכוונה לאותו מתקן, אם אני מתרגם את זה היום, אז זה הבריכה הקטנה הזאת, שאני שואב את המים מפה וממלא את השוקת והכבשים באות, כבשים מילים וכו'. למה זה שתי מילים? נקודה מעניינת. מה אמרת בשקט? ותגיד בקול. לא אמרתי. אז היה אחד שאמר, שאני הבנתי שזה הגיע ממך, שרש"י אומר שרהטים זה מקום מרוצת המים. ומזה בא כתב רהוט. זה כתב שאתה כותב אותו מהר, או שאתה קורא, יכול לקרוא בו מהר. רהיט, רהיט זה רץ. רהיט זה רץ. אה, אתה אמרת קודם? כן. אז את הנקודות שנתתי לך תעביר אליו. לא יודע מה תעשו עם הנקודות אחר כך, אבל תשמרו אולי. זה מלך אסור ברהטים. חברים, בשוקת הזאת אפשר למלא מים ואז מגיעות 30 עיזים, 50 עיזים, 100 עיזים או כבשים, כמה יכולים לשתות פה ביחד? 10, במקרה הטוב אם נדחקות. ולכן יש מקומות. אני לא שולח אתכם עכשיו רחוק, אבל אם אתם מזדמנים לשם, יש מקום שנקרא איזוז בארותיים. לא, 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 לא בארותיים בשרון.
בדרום, בדרום, ליד ניצנה, וגם משם עוד צריך לנסוע. כן, וכשתגיעו לאיזוז בירותיים, אז תיסעו לוואדי למטה. בוואדי למטה ישנם שתי בארות, ולכן זה נקרא בירותיים. באר אחת נקראת באר משה, ובאר שנייה נקראת באר אהרון. ולבארות האלה, לאחת מהן לפחות, יש 4-5 תעלות מליד הבאר שמגיעות לשקטות. זה הרעתים, והשקטות הן השקטות. ואז אם אני מגיע עם עדר של 200 כבשים, אז הם יכולים לשתות גם וגם וגם. זה לא אותו דבר. נכון? זה לא אותו דבר. לכל אחד יש את התפקיד שלו. זה דומה, זה קרוב, אנחנו העירונים באים ואומרים רעד ושוקת זה אותו דבר, נכון? אבל גם הכתוב, ובוודאי ובוודאי אנשי השטח, בוודאי ובוודאי אנשי השטח הקדמונים יבדו להבדיל בין דבר לדבר. אין לי כאן רעד. פה אין רעד כי זה באר קטנה. פה אין רעד, אז יש כאן רק שוקת אחת. בסדר, אז מה אני אכתוב פה רעד בשביל לספר לכם את הוורד הזה? אז נדבר על זה בלי שיש רעד. יש רעד, זה מקום מכובד, זה בור רציני. לא בהכרח. הבור יכול להיות קטן. אבל כיוון שאני שואב ואני שואב ואני רוצה שיהיה לי במקביל להרבה פיות לשתות, אז אני עושה גם את התעלות ואני גם משקיע. זה לא חייב להיות שהבור יהיה גדול מפואר או משהו. שתי דקות נסתכל כאן על המונומנטים האלה, ואחר מכן נלך לצל שליד העצים שם, שנוכל לדבר בשקט, ואז ניקח אוויר ונעלה לעמוד של הקו מתח גבוה. איפה שהמכונית עכשיו? זהו, שם יש פשפש בגדר, ומשם תהיה הקפצה לנהגים. נעשה גם איזשהו טקס שנחכה גם לילדים. לא יודע, טקס, מתי תגידו טקס, אני אשתוק, ותעשו טקס. יפה, אבל בואו, לפני שניגש לצל, מה שאנחנו רואים כאן זה דבר שמעלה סימן שאלה גדול מאוד. אחד נבדק, מה יש לנו כאן? קודם כל פיזית בשטח. ישר כאן מולנו אנחנו רואים קיר בנוי, לא טבעי. באו אנשים, הניחו את האבנים האלה בצורה כזאת, פחות או יותר יש לנו כאן 20-30 מטר אורך, 5 מטר רוחב, תאמינו לי, נקרא לזה מבנה אחד. מעליו יש עוד מבנה נוסף, קצת יותר קטן, ימינה יותר, מבנה נוסף מתחת הכביש. הופה, רואים את הכביש, את המסעית הכפולה הזאת, מתחת. אז יש לנו שם, 1, 2, 3. אנחנו רואים כאן את הממד הצר של מבנה נוסף, זה 4 לצורך העניין. הוואדי זורם כאשר הגדות שלו משני הצדדים הן גדות טבעיות, אבל כאן יש לנו קיר שמגיע עד לכאן. אין לנו, מה זה מתחת לעת שמה? אין לנו את האובי שלו. לא, שם זה משהו אחר. קיצרו של דבר, שם יש לנו עץ ומתחת לעץ יש איזה מבנה קטן שבנוי מאבני לקט קטנות. בסדר? יופי. חוץ מהמבנה ההוא שישנו שם, בסדר? יש לנו כאן אבנים גדולות, אבנים מסיביות, לאורך ככה, לא כמו ששם. יש לנו כאן אחד, שם רחוק 2, 3, 4, 5. תאמינו לי, שממערב... אתה רואה פה קיר? שם מבנים. אתה רואה שהקיר מתחיל בכלום ומסתיים בכלום? יפה, תאמין לי שהוא בעובי של 4 מטר, 5 מטר, כמו שם, בסדר? שם אתה רואה רק את הממד הצר שלו? יופי.
אז יש לנו 1, 2, 3, 4, פה 5, החמישי הוא לא בדיוק באותו קו, קצת, תדע. מעבר לכביש, ממערב לכביש, יש לנו את השישי, והשביעי, הכביש יושב עליו. מה זה? נעבור לידם, קצת נראה, נגיע לצל, נדבר בשקט. בואי רותי, תלמדי קצת... אם זה מצלם כנראה שיש סיבה. כן, ראיתי בה... זה הכל חדש. זה אבו. הכל חדש. אנחנו ישנים. גלובוס. אנחנו בגלובוס בין מקום שנקרא חיזמה, הכפר הזה מעלינו, ככל הנראה אזמה ושם של יישוב בבנימין, כאן למעלה. אנחנו נמצאים ממערב לכפר הערבי ההוא, למרות שהבתים נראים בתים של עיר, זה נווה יעקב. אבל הבתים שם זה כבר הבתים המערביים של כפר שנקרא ג'אבה, ולכן היישוב היהודי כאן נקרא גבע בנימין, שזה השם הקדום של ג'אבה פה. אנחנו נמצאים באפיק של ואדי, שהוא החלק העליון של ואדי פארה, מה שאנחנו קוראים לכל הוואדי, ואדי כן. ערבים הרי קוראים לכל קטע של ואדי בשם בפני עצמו. מפה עד עין פארה זה נקרא ואדי פארה, מעין פארה עד עין פאואר זה נקרא ואדי פאואר, מעין פאואר נדמה לי יש שם עוד איזה שם בדרך, אחרי זה נקרא ואדי קלט בגלל עין קלט. אנחנו קוראים לכל הוואדי מההתחלה ועד הסוף בשם אחד, פרט. תרצו נחל פרט, פעם המועצה הוציאה מפה וכתבה נחל פרט בטט, אז אמרנו, אם הנחל הגדול הזה נקרא נחל פרט, איך נראה נחל כלל? נחל מה? וכאן, יש בניין כלל. והדבר החשוב לא פחות הוא שאם אנחנו רואים את נווה יעקב ונווה יעקב ונווה יעקב, אז הלאה על השלוחה הזאת של ג'אבה לכיוון מערב, קצת דרום מערב, על כביש 60 המקורי, כביש גב ההר, כביש באר שבע, עפולה, נצרת, על כביש גב ההר ישנו כפר שנקרא רם, שמקובל לזהות אותו בתור העיר רמה של שבט בנימין. האם היא רמתיים צופים של שמואל, סימן שאלה, האם יש רמה אחת בבנימין ורמה אחרת באפרים, סימן שאלה. או שהכוונה היא לאותו מקום. בשביל ההתחלה אני קורא שתי רשימות. רשימה אחת כבר קראנו אותה קודם, אנחנו נקרא אותה מהר ובקצרה, יהושע פרק י"ח. והיו הערים למטה בני בנימין למשפחותיהם, יריחו ובית חוגלה ועמק צית ובית הערבה וצמריים ובית אל והאבים והפרה ועופרה וכפר המונה והאופני וגבע, ערים 12 וחצריהם, גבעון והרמה ובעירות והמסחה והכפירה והמוצא ורקם וירפל ותרעלה וצלע אלה והיבוסי ירושלים
גבעת קריית ערים 14 וחצריהם, זאת נחלת בני בנימין למשפחותם. אם אני קופץ לספר נחמיה, פרק זין, רשימת שבי הגולה, ואלה בני המדינה העולים משבי הגולה אשר אלה נבוכדרצר מלך בבל, וישובו לירושלים וליהודה איש לעירו, הבאים עם זרובבל וכו' וכו', ואז יש רשימה, ובתוך הרשימה כך, הרשימה בנויה משמות של אנשים, בני שפטיה 372, בני ערך כך וכך, בני פחת מואב כך וכך, בני זתו כך וכך, בני זכאי כך וכך, ואחרי זה הרשימה עוברת להיקרא לא על שם אנשים אלא על שם ערי המוצא שמשם הם יצאו ולשם הם חוזרים. בני גבעון 95, אנשי בית לחם ונטופה 188, אנשי ענתות 128, אנשי בית עזמוות, אולי חיזמה, 42, אנשי קריית יערים, כפירה ובארות, 743, אנשי הרמה וגבה, אולי ערם וג'בה, 621, אנשי מחמס, מאה עשרים ושניים, אנשי בית אל והאי, כך וכך, אנשי נבו, אולי זה נוב, זה וכו'. ואני מפנה את תשומת הלב, ומי שרוצה ביבליוגרפיה, שירשום לעצמו שני ספרים, של יהודי יקר וחשוב בשם נוגה הראובני. נוגה, שם פרטי, בית. כך אומרים, בנימת זלזול. אבל קריית יערים, אם אנחנו אומרים שזה איפה שזה עכשיו, אז זה רחוק מפה. רחוק, אבל זה בנימין. לא, אבל אם אתה רוצה להגיד שזה הכל פה באותו אזור... אני רוצה להגיד שהכל בנימין. בול יהודה, כן. נוגה ראובני, נוגה ראובני הוא זה שהקים את נאות דומים. נוגה ראובני הוא הבן של אפיים וחנה ראובני, שהקימו את מה שנקרא חלמו, ואחרי זה זה היה רק אוסף, הוא הפך את זה למשהו חי וקיים, את אוסף עולם הצומח של התנ״ך ורז״ל, רבותינו זיכרונם לברכה. יבוא, סליחה שנייה שאני עוד זאת חופרת לך בעניין זה. אתה חושב שיש קשר בין הקצב והמרחקים שם, או לא? זאת אומרת, זה שהרמה וזה, זה קרוב לפרד, זה לא חשוב. לא. זה מזרח, מערב, זה משחק, העיקר שזה בנימין. ואחרי שהם עשו כל מיני צמחים והיה להם חלום גדול, הוא הקשים את החלום, מה שנקרא נאות דומים. נאות דומים כבר שינה צורה וכו' וכו', אבל הוא הבן אדם. והוא כתב כל מיני מאמרים, חלק מהמאמרים הוא ריקד בספר הזה שיצא פחות או יותר כשנולדתי בתשי"ד, הוצאת קריאת ספר בעם ירושלים. זה מהדורה שלישית כבר שיצא אחרי ששת הימים, 1967, אבל זה יצא ב-53-54, וזה נקרא אור חדש של ספר ירמיהו. שווה לקרוא את כל הספר. לענייננו, אנחנו נתעסק בפרק הרביעי. הפרק הרביעי נקרא, אופ, מצבת קבורת רחל. חלק גדול ממה שכתוב כאן נכנס לשלושה ספרים שהוא כתב בסוף ימיו, צבעוניים וכו' וכו', בהוצאת נאות קדומים, טבע ונוף בארץ ישראל, מדבר ורועה בארץ ישראל, ועוד אחד ומשהו בארץ ישראל. קיצורו של דבר, גם הספרים האלה, כל הטקסט שלו חדש של ירמיהו באתר של ספרי התא, הכל היום יש באתר של זה. אנחנו התחלנו את היום ב... יותר מזה אני מציע לכם, תקתקו קובור בני ישראל ותראו מה המדריך אומר ומה כתוב שם.
אני מציע עוד הצעה. מה ההפטרה של האזינו? לא האזינו. ביום הציל השם אותו מכף אויביו ומכף שאול. איך? וידבר דוד. כן, אבל הפטרה של איזה פרשה? בין כיפור לסוכות שיש שבת. אז זה כן האזינו, בסדר? בכל מקרה, כשהמפטיר קורא את זה, עצה ידידותית, תפתחו תהילים י"ח. מה שנקרא, מצא את ההבדלים. ולמי שאחרי זה יעלו שאלות באמונה, שיפתור אותם. כה אמר השם, כל ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מהנה להנחם על בניה כי איננו. מפסוק זה, אומר נוגה, מפסוק זה, ברור שקבורת רחל הייתה ידועה לירמיהו ברמה. הרמה שם, נגיד שזה הבתים האלה, או הבתים שאנחנו לא רואים שם, זה מה שאומר ירמיהו, או לפחות זה מקום קרוב אליה. כי כתוב, כל ברמה נשמע. אני יודע שהתרגום אומר, קלה ברום העלמה השתמע. זאת אומרת, כל ברמה הכוונה היא כל גבוה, ולא במקום זה. אבל אנחנו כרגע עוסקים במה שאומר נוגה. רמה זה לא שם של מקום, זה סוג של מקום. זה לא מקום. כל מקום גבוה זה נקרא רמה. מפסוק זה אומר נוגה, ברור אומר נוגה, שקבורת רחל הייתה ידועה לירמיהו ברמה, או לפחות במקום קרוב אליה. מה זה קרוב אליה? לעיר, למקום שנקרא רמה. שאם לא כן, משום מה נשמע כל הדווקא שם. גם שמואל א' וכו', ממנו ברור שקבר רחל היה בקרבת מקום לרמה או לגבע, אבל בגבול בנימין. ולכתך היום מימדי ומצאת שני אנשים עם קבורת רחל בגבול בנימין וצלצה. עזבו גיאוגרפיה, אנחנו בכיתה, יש לנו נייר לבן עלינו. על הנייר הלבן אנחנו מציירים את המפה של ארץ ישראל, וסכמטית מעלים איפה היו השבטים. שבט בנימין, כמו שקראנו בבוקר, הוא בן יהודה ובן יוסף. זאת אומרת, באיזשהו מקום טוב באמצע. אני לא יודע כרגע איפה בדיוק, אבל באמצע. ושם יש כל מיני ערים, לפי מה שקראנו, לפחות בספר יהושע. לוקח נוגה את שני המקומות האלה, ברמה זה בנימין, גבול בנימין בצלצח, והוא בא ואומר, קבר רחל צריך להיות כאן. אולם, הדברים הללו שבירמיהו ובשמואל נראים כסתירה, למסופר בבראשית, וישום מבית אל, וירד כברת הארץ לבוא אפרתה, ותלד רחל ותיקש ולידתה, ותמות רחל ותיגבר בדרך אפרתה היא בית לחם. זה בוישלח ובויחי, ואני בבואי מפדן. כל אחד יכול לנגן את זה במנגינה של המלמד בחדר לימד אותו. בבל זרקו פעם איזה מלמד אחד בגלל שהוא ניגן את זה לתלמידים במנגינה אחרת. ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען בדרך, ועוד כברת ארץ לבוא אפרתה, ויקברה השם בדרך אפרת, היא בית לחם. ספירה זו גרמה לחילוקי דעות רבים בקשר לזיהוי מקומו של קבר רחל. ייתכן היה אולי לתרץ ולומר שבמסע מפדן הרחוקה אפשר לתאר כל מקום בארץ בנימין כקרוב לבית לחם. פדן, חרן, נמצאת טורקיה. יש פה חבר'ה שחזרו משם, לא מתמנים. יש כאן חבר'ה שחזרו משם, אני רוצה את החבר'ה, לא צריך אחד שיגיד על החבר'ה. נתי, איפה אתה? נתי? כן, כן, פה. הנה, חזר מחרן. יפה. גם אני, והיה עוד אחד. לא, ליאור לא היה. עוד אחד, לא. אני נמצא פה, אני חרן. ליאור לא היה איתה. עוד אחד. ניר, תמכור אותו לא שם, אני פה. ניר. בליבי הייתי, בליבי. היינו גם באורפה. היא בליבי עכשיו.
אבל נמצא לי אותך. אך הכתוב מקדיש, וייסו מבית אל. ויהי עוד גבעת הארץ. כלומר, ביחס לדרך מבית אל ולא מפדן. וכמעט כל מקום בארץ בנימין קרוב יותר לבית אל מאשר לבית לחם. ניסיונות שונים נעשו. אפוא לקביעת מקום קבורת רחל, אך אף אחד מהם אינו מתיישב עם שני המקורות כאחד הסותרים, כאילו זה את זה באופן חריף. פתח סוגריים, אפשר להוסיף על הסירות האלה עוד הרבה סירות. אבל אנחנו כרגע עוסקים בדעתו של נוגה. דבר אחד ברור לי, אתם תגידו שאני אמרתי שקבר רחל זה כאן. למה? כי אני עומד כאן עכשיו, ואני אומר מה נוגה אומר. אבל אני חושב שרחל אמנו לא קבורה כאן. אפשר לעשות טקס וזה, בסדר. תאריך וכו', שגם הוא סימן שאלה. אני חושב שרחל אמנו לא קבורה כאן. נוגה חושב כך, אבל ברור לי שבעקבות הסיור הזה, הסיור הזה, אנשים יגידו, ג'אבו אמר שהיא קבורה פה. יש סיכון במקצוע. אתה רוצה שיגידו. יגידו, כבר אומרים איזה קבורה חובה. איפה היא קבורה לפי דעתך? בואו נשמע את הדעה שכן. כי למאמר. אחר כך נשמע. חכי למאמר. במשך זמן רב, התרידתני בעיה זו ביותי מסייר לעתים קרובות בארץ בנימין. האומן אלה פותרה, ובאחד מסיוריי אלה ביותי צועד כחום היום. אפשר להזדהות איתה, נכון? באחד השבילים אשר בארץ בנימין עלה בלבי רעיון. אולי ייתכן שאפרתה היא בית לחם אשר בבראשית איננה בית לחם יהודה, כי היא מקום אחר בארץ בנימין. ואם נוכל למוצא כאן, הרי פתרנו לפחות חלק מן הבעיה. אותה שעה מעליך הייתי בשביל הנכנס ממערב לבטר. מבטר הנקיקים היפה אשר בו נופע מעיין הגדול המשקיע עד היום את ירושלים, הלא הוא אין פרה. בשונה מהמדריכים שאומרים נעצום עיניים ונדמיין, אני אומר, ואני גם מציע את זה למדריכים האחרים, בואו לא נעצום עיניים ונדמיין את נוגה ראובני הולך פה. 50 שנה, 60 שנה, 80 שנה, זה הרי לפני מלחמת השחרור בכלל. אותה שעה מעליך הייתי וכו' וכו', הלא הוא אין פרט. ורטט עבר בי. האומנם לא נשמר לנו בשם זה שריד מאותה אפרת העתיקה? והרי זהו פרט של ירמיהו. הנה, ביהושע י"ח נזכרת הפרה בין הרי בניינים. בין הרי בנימין, רוב החוקרים קובעים מקום זה ליד המעיין הנעל בחיר בתנפר. מקום זה שופע כמות רבה של מים כל השנה ועד היום משמש הוא מקור מים למי שתייה לירושלים המודרנית. ייתכן איפה שסביבות המעיין עצמו היו מיושבות בימי קדם עיר רומיהו מבורכת בקרמיה, אשר הייתה מרכז לארצות שנפלו אחר כך בחלקם של בני יהודה ובנימין. יעקב נסע מבית אל דרומה. איפה בית אל? יופי. ולאן הוא נוסע? דרומה, המטרה שלו היא חברון. אומנם הדרך הנוחה ביותר בכיוון זה היא במקום שעובר כיום כביש המכוניות. יעני למעלה, כביש 60 המקורי. אולם עלינו לזכור מיד שנוחיות הדרך נקבעה לא רק לפי הטופוגרפיה, כי אם בעיקר לפי מקורות המים ומקומות היישוב. לכן ננסה לשער כי דרכו של יעקב מבית אל לחברון לא עברה על כפרשת המים, אלא נטטה קצת מזרחה אל המעיין המפורסם פרת ועיר הגנים שלידו, ורק משם עלתה דרומה. פתח סוגריים, אני מוסיף כאן עוד נקודה. אם אתה נבד ואתה מגיע עם קצת יותר ממה שנתת לעשו, עזים 200 ותיישים 20, רכילים 200 וזה 20, גמלים מניקות ובניהם כך וכך, פרות 40 וזה, ואתה הולך עם זה בכביש הראשי, כל הכפריים יצאו עליך למלחמה. זה בכלל לא משנה מי אתה. אתה יכול ללכת לבד,
כשיוסף הולך לחפש את האחים שלו, הוא הולך לבד, הוא יכול ללכת בדרך הראשית. הוא גם לא מפחד, למרות קטונת הפסים שכולם יודעים מי הוא. אבל אם אתה בא עם עיזים וכבשים ועבדים ושפחות, ורואים מרחוק את כל האבק שאתה מעלה, כולם נותנים שריקות ויוצאים עליך בגדול. אין לך ברירה אלא לרדת מהכביש הראשי למקומות שאין בהם שטח מעובד, שרחוקים מהשטחים המעובדים. סגור סוגריים. כמו שכבר היה זה אחרי אירוע של שכם, שכבר פחדים ממנו קצת אולי. זה לפני שכם. השם אפרת דומה לשם ערבי אין פרה, וגם הפרה שביהושע. אולם מניין כאן בית לחם? והרי פעמיים מודגש בבראשית היא בית לחם. והנה בספר נחמיה ממשיך נוגה ואומר, דרך אגב, אני חושב שהמתודה שלו היא 10. אני לא מסכים למסקנה, אבל אני חושב שהמתודה לקחת רשימה אחת, רשימה שנייה, להניח אותם על השטח, זה מאוד נכון. והנה בספר נחמיה מוצאים אנו בבירור אנשי עיר בשם בית לחם בין העולים מבני ערי בנימין, בני גבעון כך וכך, אנשי בית לחם ונטופה כך וכך, אנשי הנטות כך וכך, אנשי בית הזמוות כך וכך. ובין אותם הערים ממש נזכרת ביהושע כפחת וכולי הפרה במקום בית לחם. זאת אומרת, מה עושה נוגע? לוקח את שתי הרשימות, אומר בשתי הרשימות יש עיר שמופיעה פה ולא מופיעה פה, עיר שמופיעה פה ולא מופיעה פה, בסדר, יש הרבה ערים שמופיעות גם פה וגם פה, והוא ממקד, בגלל שמעניין אותו קבר רחל עכשיו, הוא מתמקד האם בית לחם נזכרת ברשימה, ואם כן, האם נזכרת בשתי הרשימות. והוא בא ואומר, בית לחם נזכרת ברשימה אחת, ברשימה השנייה היא לא נזכרת, ברשימה השנייה יש מקום שנקרא הפרה שלא נזכר ברשימה השנייה. נראה לי, אומר נוגה, ששני השמות הללו אינם אלא שמות שונים שמובנם אחד. נהר פרת הגדול נקרא כך על שום פירותיו המשובחים, ופירוש זה אומנם מתקבל על הדעת. סביבות הנהר הגדול המפורסמות היו בפוריותם. יש לשער שכך גם סביב נהר הגדול, הכוונה היא נהר פרת, וכן גם סביבות פרת ובנימין אשר ישבו על המעיין הגדול. ובית לחם הרי הוא שם בעל אותו תוכן, מקור הלחם, מקור הפוריות. לא מן הנמנע אפוא שאפרת המציינת לפירותיה תיקרא גם בית לחם. אפרת, דרך אגב, בשונה מנוגה, אני לא חושב שזה קשור לפירות, אני חושב שזה קשור לפיריות. למה אפרים נקרא אפרים? כי אפרני, זה לא קשור לפירות. ברור שגם פירות זה סוג של פריון, אבל הכוונה היא כאן פריון באופן כללי. ג'אבר בגמל דוד כתוב מבית לחם יהודה. זאת אומרת שכנראה היה בית לחם יהודה, בית לחם בנימין. היו מוסיפים את היהודה. ולזה תוסיפי בית לחם של זבולון. נכון. אבל עד עכשיו, עד שנוגה אמר את זה, אמרנו רק בית לחם יהודה. למה הוספנו לבית לחם שם את השם יהודה? כי יש בית לחם הגליל. החישוב של נוגה הוא... רגילה זה פה. הדיפולט בבית לחם בשם. זה לא... זה מה שאת אומרת. למה? כי אין בה אף פעם בית לחם בנימין. לא כתוב בית לחם בנימין, כתוב בית לחם יהודה. נכון, אז הוא אומר, הרגיל זה בית לחם יהודה. ואנחנו שומעים. ואנחנו שומעים על בית לחם יהודה עוד ועוד ועוד. כיוון שיש עוד מקום שנקרא בית לחם, אז אנחנו קוראים לה בית לחם הגלילית או בית לחם של זבולון, והוא מחדש. זה היה צריך לכתוב בית לחם בנימין, זה לא הגיוני. מכל האמור עד כאן יש להסיק כי אפרתה היא בית לחם אשר בבראשית, כי העיר הקדומה שהייתה ודאי בנויה על המעיין הגדול אין פרה, והוא אולי מפורסמת ביותר כמרכז לפני עלותה של ירושלים. אפשר אולי גם להניח כי מתחילה נקראת אפרת ורק אחר כך בית לחם, ובזה מסתבר הביאור שבא פעמיים בספר בראשית, היא בית לחם, שבהתחלה קראו לה אפרת וזה השם שהשתמר, מכיוון שאפרת ובית לחם זה אותו מובן, אותו פירוש, אז היא נקראה גם בית לחם, לכן בספר בראשית זה כתוב פעמיים. אבל
זה לא בית לחם הילה, זה בית לחם פה בבניין. אפרת זו תוכל עכשיו לעזור לנו לשאר את מקומו של קבר רחל. נעיין במפה המצורפת. עיינתם? אנחנו לא צריכים מפה, אנחנו בשטח. הדרך מבית אל, כיום הכפר ביטין, לאפרת, היא אין פרה, יכולה לעבור עד לגיא סנה שמצפון לגבע. על הרמה דרך הכפר בורקה או לאורך הוואדי היורד מבית אל דרומה. אחר כך עולה דרך אל גבע, מאחורינו, מאחורי ליתר דיוק, וכאן תרד לאורך הוואדי דרומה ומזרחה עד הגיעה לאין פרה. זאת אומרת, הדרך הולכת על גב ההר, וגב ההר בנקודה מסוימת היא פונה מזרחה ולהגיע למעיה. והנה בירידה מגבע, בדיוק עם סיבוב הוואדי מזרחה, לאחר שעברנו את רוב הדרך מבית אל, ולפנינו רק עוד שלושת רבעי השערה עד למעיין עין פרה, נתקלים אנו בחמש, צריך לתקן שבע, מצבות ענקיות אשר הערבים מכנים אותן בשם קובור בני ישראל. כחידה הן המצבות האלה בעיני החוקרים אשר מדדון ובדקון והחליטו שהן מן התקופה הפרה-היסטורית. אף הערבים אינם יודעים על שם היחנון בשם המיוחד הזה, ומצבות הענק הללו עומדות דוממות ואין יודע סודן. באחד מסיוריי בסביבה, ביותי יושב שם ותוהה על השם המופלא הזה לבניינים העתיקים הללו, ואז סיפטה לשער שם הגנוזה כאן עובדה יקרה מאוד ורבת חשיבות. האין רגליי עומדות במקום קבורת רחל אמנו? והרי מקום זה הוא ממש עוד קברת הארץ, לבוא אפרתה, לאיש היורד מבית אל, אל עין פרה. אני יכול להמשיך לקרוא לכם, אני עוצר בנקודה הזאת. מה זה קברת הארץ? מה זה קברת הארץ? קברת דרך. קברת דרך ארוכה. חוץ מהשאלה הזאת יש עוד 20 שאלות. בוא כרגע לא נעלה על השאלה. אומר שהיה עיר בשם אפרת. אומר נוגה ראובן, יש לנו חירבה שנקראת חירבת פרה או חירבת אין פרה. החירבה היא חירבה והיא יושבת במדבר, ומתחתיה נובע מעיין גדול ויציב לאורך כל השנה שנקרא אין פרה. אומר נוגה, אולי העיר הזאת נקראה אפרת בגלל המעיין, אולי העיר הזאת היא זאת שנקראת בנחמיה הפרה, ואולי היא אפרת של ספר בראשית, אפרת של סיפור מותה של רחל. ויעקב לא הלך על הדרך הראשית. אני רוצה לטעון לא לגבי הקבר, אני רוצה רגע ללכת כן עם נוגה ולבוא ולקרוא ברשותכם את הפסוקים שכולנו עסוקים בהם, והפסוקים הם באמת מה שהוא כתב במבוא למאמר הזה שלו, וכולנו מכירים את זה. תרשו לי לקרוא את זה פעמיים. וישו מבית אל, ויהי עוד קברת הארץ לבוא אפרתה, ותלד רחל ותקש בלידתה. ויהי והקשותה בלידתה, ותאמר לה המיילדת אל תראי, כי גם זה לך בן. ויהי בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן עוני, ואביו קרא לו בנימין. ותמות רחל, ותיקבר בדרך אפרתה, היא בית לחם. ויצב יעקב מצבה על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל עד היום. וישא ישראל, ויתו עולו מעלה למגדל עד. אז כולנו רגילים לקרוא, כולנו רגילים לקרוא את הפסוקים האלה ולתת להם כותרת. מה הכותרת?
סירת רחל. הולדת בנימין. זה במקרה היה באותו יום. כולם, כל הבנים, כולל הבת של יעקב, ואולי בנות נוספות שהיו לו, נולדו בחוץ לארץ. אחד נולד בארץ. והאחד הזה שנולד בארץ לא מופיע ברשימה. יעקב נושא לאישה את זאת, ותר, ותל את זה, ותקרא לו ככה כך, ואחרי זה עוד אחד, ואחרי זה עוד אחד, ותעמוד מלדת, ואז השפחה הזאת, ואשרי זה... הפסוקים האלה הם הפסוקים החגיגיים, חגיגיים של הבן היחיד של יעקב שנולד בארץ. ויסעו מבית אל. ויהי עוד כברת הארץ לבוא אפרתה, ותלד רחל, ותקש ולידתה. ויהי בהקשותה בלידתה, ותאמר לה המלד, אל תראי כי גזל לך בן. ויהי בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בנוני, ואביו קרא לו בנימין. ותמות רחל, ותקבר בדרך אפרתה היא ותלחם. ויצא ויקום הצבא על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל עד היום. וישא ישראל ויהיית עולו מעלה למגדל עדן. אני מדלג חצי פסוק. והיו בני יעקב 12. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים כך על הפסוקים האלה, אז אנחנו מקבלים תמונה אחרת של הפסוקים. הפסוקים לא מדגישים את מותה של רחל. הפסוקים מדגישים את הולדתו של הבן היחיד שנולד בארץ, ולכן הם חגיגים, ולכן הם מפורטים, ולכן הם מדברים גם על מותה, קבורתה והמצבה של אמא שלו, האישה היחידה שיעקב רצה להתחתן איתה, כי זה קורה באותו אירוע. אז נוגה אומר מה שאומר. דקה. נוגה אומר מה שאומר. אבל כדי שלי יהיה את המשקל הקטן שלי, אני מוסיף רק נקודה אחת. וברשותכם, אני לא אקרא את כל הפסוקים עוד פעם, אלא רק חלק מהם. אם קראו לילד בנימין, לא הגיוני שאמא שלו קבורה... ואני מתחיל... אני. את מבינה? אני לא יכול לתת לך לדבר אחרי שעצרתי אותו ואותו. ואני אתחיל ברשותכם פסוק אחד קודם. שני פסוקים. ויצב יעקב מצבה במקום אשר דיבר איתו מצבת אבן, ויסך עליה נסך, ויצוק עליה שמן. ויקרא יעקב את שם המקום אשר דיבר איתו שם אלוהים, בית אל. ויסעו, איך הפסוק ממשיך? מבית אל. הרי לפני מילה היינו בבית אל, לא? מה זה ויסעו מבית אל? אני לא רוצה להגיד על שתי מילים בתורה שהן מיותרות, אבל בפסוק הקודם, במילה הקודמת, עזבנו אותו בבית אל. ויסעו, ברור שזה ויסעו מאיפה? מבית אל. הלאה. ויהי עוד כברת הארץ, אבוא אפרתה, ותלד, ותקש, ותקרא, ותעמוד. יפה. מסיים הסיפור, וישא ישראל וית עולו מהלאה למגדל עדר. קודם כל נקודה מרתקת, כל הסיפור של מותה של רחל, אם אתם רוצים, סדר, הולדת בנימין, כפי שאני טוען, תחום בתיחום גיאוגרפי. הוא מתחיל במקום שנקרא בית אל, למרות שחצי פסוק קודם הוא אמר את זה, והוא מסתיים במשהו עלום שנקרא מגדל עדר. מה אנחנו יודעים על מגדל עדר? תשובה מדויקת לפי השקט. הזכרת את זה כבר היום. הזכרתי.
מיכה פרק ד' והיה באחרית הימים יהיה הר בית השם נכון בראש הערים, כן כן גם ישעיה, ונישאו מגבעות ונערו עליו עמים והלכו גויים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר השם ואל בית אלוהי יעקב וראינו מדרכה ונלכה באורחותיו כי ציון מציון תצא תורה זו השם ירושלים וכו' וכו'. ביום ההוא נאום השם אוספה צולעה והנידחה ומלך השם עליהם בהר ציון מעתה ועד עולה. ואתה מגדל עדר אופל בת ציון עדיך תתה ובא ממשלה הראשונה ממלכת לבת ירושלים. אני יכול להמשיך את כל הפרק. איפה זה מגדל עדר? איפה זה מגדל עדר? אופל בת ציון. למה למגדל עדר שבצומת גוש עציון קראו ב-1927 לספירה ולא ב-1927 לפני הספירה שאנחנו פחות או יותר עכשיו בפסוקים האלה? למה? כי אם קבר רחל הוא מה שמראים לנו היום קבר רחל, אז ויצא ישראל ויצא עולו נמצא דרומה יותר, וכולנו זרקנו את מיכה ונצמדנו עם כל הכבוד לתנועה הציונית או לפני התנועה הציונית. הפסוק אומר ועשה מגדל עדר אופל בת ציון, הוא מתכוון לנקודה גיאוגרפית מסוימת. המשפט הזה הוא במחילת כבודם של כל מיני כולל שכני היקר שאומרים מגדל עדר זה תיאור אם זה תיאור אז גם בנימין הוא וגם בתל זה הכל באוויר. לא, ויקרא יעקב את שם המקום. המקום זה מקום שיש בו אבק בקיץ ויש בו בוץ בחורף, והולדת בנימין לוחסן קבר רחל מתחיל, התיאור מתחיל במקום פיזי, גיאוגרפי, תשימו עליו את כל המשמעויות שאתם רוצים אחרי זה שנקרא בית אל, ומסתיים במקום פיזי גיאוגרפי שנקרא מגדל עדר אופל בת ציון. מי נולד בין לבין? בנימין. מי קיבל את הנחלה הזאת? בנימין. עכשיו, כל מי שרוצה לעוות, לשנות, מקרא ודורשהו, מבין שהוא בן ברית ובין שאינו בן ברית וכו', הרשות נתונה. אבל אם אני לומד את הפסוקים כפי שהם, ואחרי זה אני יוצא עוד משפט אחד, שניים תרשי לי, משפט אחד הוא כל ברמה נשמע נהי ברית אמורים רחל ובקל בניה, מי אמר למי? ובאיזה עניין? בכל, מקסימום אני אגיד לכם זה לא נכון. נבואת נחמה של ירמיהו. מי אמר? ירמיהו, שיוצאים לגלות. מאיפה ירמיהו יוצא לגלות? מירושלים, לאן הוא הולך? יפה, זאת אומרת הוא יוצא מירושלים לאיזה כיוון? כל ברמה נשמע. דרך אגב, מי שרוצה ללכת עם הרמב"ן, בסדר? כברת ארץ. הרמב"ן חשב ככה ושינה והביא את רש"י, תקרא את הרמב"ן עד הסוף, כי הרמב"ן בסוף חוזר למה שהוא חשב שם. בסופו של דבר, הרמב"ן בסוף חוזר למה שהוא חשב שם. והוא בא ואומר דבר מדהים. ועכשיו שזכיתי, הרמב"ן בטוח שקבר רחל הוא בבנימין. ואז הוא אומר כך, ועכשיו שזכיתי, ובאתי אני לירושלים שבח לאל הטוב והמתים, ראיתי בעיניי מה שהראו לי, כן? שאין במקום קבורתה לבית לחם אפילו מיל. אבל הוא לא נעצר פה, הוא ממשיך הלאה. והרמה אשר לבנימין רחוקה ממנה ארבע פרסאות.
וגם בזה הרמב"ן לא מספק. והרמה אשר לאפרים, פרעה, מהלך כשני ימים. בואו רק נעשה סדר. כשהרמב"ן מנצח בוויכוח בברצלונה, מגרשים אותו משם. לא גירוש ספרד של 1492, ולא גירוש ספרד של 1391, אלא גירוש ספרד של הרמב"ן, 1264-5. הוא מגיע לעכו. ומעכו, הדרשה הגדולה שלו בראש השנה, אז או אחר כך, הוא הולך, מאבד את החותם שלו, שאחרי 700 שנה מצאנו אותו. קבול. חותם הרמב"ן. בדקו אותו, הוא עשוי בדיוק מחומרים שעשו מטבעות וחותמות בספרד של ימי הרמב"ן. אז מי שרוצה להגיד שמשה בר נחמן גירונדי הוא בן דוד של הרמב"ן, וזה לא הרמב"ן ממש, שיבושם לו. והרמב"ן ממשיך הלאה ומגיע לירושלים וכותב מכתב. הוא מספר מה היום בנורא, והוא מספר שאני עכשיו בירושלים בדרכי ללכת חברונה לכתוב לי קבר. אני לא יודע אם הוא הגיע לחברון, אני לא יודע אם הוא חצב קבר, אבל אני יודע שהוא הגיע לקבר רחל ההוא, וראיתי בעיניי. אבל הרמב"ן כל הזמן מסתכל ימינה ושמאלה וימינה ושמאלה ושואל את מי שהולך איתו ושואל כל מיני כפריים וזה, איך קוראים למקום הזה ואיך קוראים למקום הזה, והגלגלים עובדים. והוא כשהוא מגיע הנה והוא מתחבט בשאלה, או כשהוא מגיע ליד בית לחם ואומרים לו זה קבר רחל, אז הוא כותב, יכול להיות שהוא כתב אחר כך, כן, אבל אז הוא כותב, ראיתי בעיניי ככה וככה, והרמה הזאת היא ככה, והרמה הזאת היא ככה. והוא חש הפירוש הראשון. איפה זה כתוב? ברמב"ן, שם, שם. ויחי. שם, שם זה בדיוק כמו ככה וככה. זה מדויק, שם וכתוב. שורה תחתונה, רבותיי. רחל אמנו, זכותה יגד עלינו, לא דיברנו על דמותה של רחל אפילו מילה. חבטנו בשאלה איפה היא קבורה. מכיוון שכבר עבר הזמן ולא נגענו בתאריך, אז אנחנו לא ניגע בתאריך. למה? ככה. זה בקרוב. ככה וככה. נשים משהו שנה הבאה. בואו נגיד אחרת. כמו שמשה רבנו, התאריך שלו לא נקוב במפורש בכתובים, בשונה מהארון, כך גם רחל. וזה בנוי על אצל משה זה יחסית קל, אבל זה בנוי על חשבון של חז"ל. אצל רחל זה קצת אחרת. ורחל מתה לפי מקור אחד בחודש השני, ולפי מקור אחר שהארץ חלולה ומנוקבת כקברה. מה עוד כתוב שם? את הגריד היה. מה זה מנוקבת כקברה? מי שרוצה לטעון שהחודש השני הוא חשוון, י"א חשוון וכולי, הכוונה היא שהגשם הראשון ירד, המים עוד לא נספגו בזה ויש טפטופים, אז הארץ חלולה ומנוקבת כקברה. ומי שחושב שהחודש השני סופרים אותו מניסן, אז זה אייר, הגשם כבר גשם, הפסיק, וזה בארץ סדוקה וכו'. מה שהתקבל בעם ישראל זה י"א חשוון, מאתמול עד יום ראשון בערב, מה שקוירין קבר רחל הומה מכל הכיוונים, לנו יש את הפסוקים, יש את הדרשות של חז"ל. דבר אחד חשוב, דבר אחד מדבריך, החור לא ישוב ריקם. ושבו בנים לכולם. אם זה לא דברי תורה מה שאמרתי אז עכשיו, אל תגידו קדיש זה רבנן. רגע, אבל ז'אבו, לא הסברת למה זה לא פה. אמרת לא פה, לא שם, אז איפה כן? שכנעת שזה פה, אבל עכשיו... חכה למאמר, חכה למאמר. חכה למאמר. חכה למאמר. חכה למאמר. אבל זה ערך אקו. זה ערך מגלל אדם. לא, לא, לא.
שם הוא אקסר. אם מגדל עדר זה צד ציון, אז איפה זה מגדל עדר? אני אדליק הלילה נר. מה זה האופן? אז איפה זה, אם זה, אז מה זה האופן? האופן בסדר. אני אופן יכול להיות בכל מקום, בכל עיר. לא, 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 אה, אה, אה. בוא, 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 חברים. אתה לא ראשון, גם רבי ביצחק. בוא, מגדל עדר, מגדל עדר, גם המקומות. לא עובד, חברים. לא עובד! אז לפי זה, אתה רוצה להגיד לי שזה פה הקבר? לא! אני רוצה לטעון שזה בבנימין. למה? כי כל הסיפור מתחיל בעיר הגבול הצפונית של בנימין, שנקראת בית אל. אולי זה שועפאט. כתב זה. תגיד לי, זה שועפאט? מה? תוכיח. לא יודע, אבל איך? תוכיח. אני אומר, הסיפור כולו תחום בבנימין, הצעה של נוגה ראובני, שזה כאן, הגיוני, מתקבל לדעת, מתות הרשימות וכו', ויש עוד כל מיני הצעות. לא הבנתי, האופן בנציון זה לא ירושלים. איך? כן, ירושלים, ירושלים. מה? אופן בנציון, ירושלים? האופן זה גבול בנימין יהודה. מבנים העצומים האלה, מה הם עושים? מה המבנים העצומים האלה? מי בנה? התשובה היא, לא השתנתה מאז שהגענו. אנחנו לא יודעים. בדקו מקום אחד וזה לא מצאו בפנים, לא קבר ולא זה. חרסים מסביב יש מכל התקופות. אם זה קבר אחר... אנחנו בסימן שאלה ענק. נאמרו כל מיני, אולי בני בנימין במלחמה שלהם וכו', סוף שופטים, פלגש בגבעה, או שכן או שלא. אנחנו לא יודעים. למה קוראים לישראל? גם אין תשובה על זה? לא. גם להם אין. שבו, למה כמה מבנים? ירבינו בצבא, כי כולם רצו להיקבר לידה? חברים, אני לא נגדכם. גם אני, וגם, אני באותו צד שלכם. הפסוקים אומרים, עם ישראל רץ לשם. המדרש אומר, נבוזרדן, כי יצא לגלות וכו'. אז רחל, אבל נבוזרדן יוצא מירושלים צפונה, לא דרומה. בסדר, כולנו באותה שאלה, גם על המיקום וגם על הפסוקים וגם על המדרשים. איך אתה חושב שזה כן? בערך. תחכי למאמר. לא, אני לא רוצה. בנימין. אני מצטערת כי זה... בנימין. הקבר הקלאסי מתי התחיל? מה שכולם אומרים. טוב, בכל זאת, מה עם הטקס? אנחנו נעשה טקס קצר. למה קצר? את שבת. רגע, רגע.
סוג של דולמן? כן, אבל גם פה לא מוצאו כלום. גם לא רמזים שהיה משהו? זה היה מקור על יהוד. לולי רבין לא היה רחל. זה ואדי קלט. אתה רוצה ללכת למעיין? יפה. זאת נקודה. יפה.